מחלת ריאות חסימתית כרונית היא למעשה מחלה הנגרמת לרוב מאישון כבד או מחשיפה מוגברת לאשן וזיהום אוויר, ומתאפיינת בפגיעה ביכולת הריאות לפעול ולמלא תפקידן. זוהי מחלה נפוצה, הפוגעת באיכות חייהם של החולים ובתוחלת חייהם. על הגורמים למחלה, מאפייניה ושכיחותה, בסרטון הבא. מחלת ריאות חסימתית, או בשמה אחר COPD, נחלקת לשני קבוצות. הכרוניק ברונכיטיס, דהיינו הברונכיטיס הכרונית, שהיא בעצם פגיעה בדרכי האוויר, באפיטל הריסני שמצפה את דרכי האוויר, והקבוצה האחרת היא הנפחת או האמפיזמה, שבה בעצם עיקר הנזק נעשה בפרנכמה במבנה הכללי של הריאות. הגורמים למחלת ה-COPD הם בעיקר עישון, אבל גם זיהום אוויר יכול להיות אחד הגורמים להתפתחות המחלה. השכיחות היא גבוהה מאוד משנית לעישון, ושכיחותה אט-אט עולה ומשתווה בין שני המינים, בין גברים לנשים. אנחנו מדברים על מחלה מאוד שכיחה, שהתמותה שלה הולכת ועולה עם השנים, וכיום מדברים על כ3 מיליון חולים שמתים כל שנה בעולם מ-COPD. בארץ כ3,000 איש מתים כל שנה ממחלת ה-COPD. הריאה עצמה בנויה מבועיות קטנות של אוויר, אשר מתפשטות ומתכווצות יחד כתוצאה מכניסה ויציאה של אוויר. בחולים עם COPD כתוצאה מעישון, ישנו הרס פריפרי של מבנה הריאה. במקום בועיות קטנות, יש לנו מספר חללים גדולים של אוויר, שהתפקוד שלהם הולך ויורד אט-אט. האוויר נקלע בתוכם ולא יכול לצאת החוצה, וכתוצאה מכך החולה מרגיש קוצר נשימה ושיעול לחתי שהולכים ומתגברים עם הזמן. חשוב לזכור שגם הכרוניק ברונכיטיס וגם האמפיזמה יכולות להתרחש במקביל באותם החולים, וכתוצאה מכך הנזק הוא הולך ומתקדם בחולים הללו. הפסקת עישון תביא לשיפור ניכר בתלונות של החולים ובמצב הריאות, עם נטייה איטית לשיפור במבנה של הריאות עצמם.